אפשר לשאול איך תוכנית כמו לילה כלכלי יכולה לסקר מחאה שהיא מחאה חברתית, זו מחאה שמנסה לעשות שינוי כלכלי, והתוכנית לילה כלכלי חוזרת בסופו של דבר על רעיונות שהושמעו בעבר. פה אנשים מציגים איזושהי גישה חדשה, גישה שלא הוצגה אף פעם מדי לילה כלכלי. איך אתם מתמודדים עם זה? אני רוצה לומר לך שאתה מאוד טועה, לילה כלכלי הובילה וחיזקה את כל המהפכות. אנחנו היינו הראשונים שתמכנו במהפכת הדלק, אנחנו היינו הראשונים שהרמנו את מהפכת הקוטג' ונתנו במה לכל הצדדים הנוגעים בעניין, ואנחנו גם תומכים במהפכה הזאת. ולומר שאנחנו, אתה יודע, איזשהו שופר של כסף או של טייקונים, זה לא נכון לחלוטין, ואני מניחה שאתה לא צופה בלילה כלכלי ובגלל זה אתה אומר את הדברים האלה. טוב, זה כבר ברור שבישראל מהיום קשה יותר יהיה לקנות דירה, בעיקר זוגות צעירים, אבל דווקא במנהטן אולי תוכלו עכשיו למצוא דירה בפחות ממיליון וחצי שקלים. אני צפיתי כמה פעמים בלילה כלכלי והרבה מאוד, היה הרבה מאוד ניתוחים שהם ניתוחים, את יודעת, ניתוחים שקשורים לכסף, לנדלן, למספרים. בסופו של דבר אלה דברים שמעניינים אנשים שכבר יש להם כסף. האדם פשוט כל מה שהוא רוצה, הוא לא מבין במספרים האלה, כל מה שהוא רוצה, הוא רוצה דירה, הוא רוצה שיהיה לו איך לחיות. התוכנית הזאת לא ממש נותנת מענה לאותם אנשים בדיוק. אני מניחה שאתה לא מכיר את נתוני הצפייה, את הדמוגרפיה של נתוני הצפייה שלנו. מי שצופה בנו זה לא רק העשירים, זאת שכבה קטנה מאוד. לפי הרייטינג שלנו אתה יכול לראות שמי שצופה בנו זה אנשים מקשת רחבה של מקומות, מחתך סוציו-אקונומי מאוד מאוד מגוון, החל ממה שאנחנו מכנים האדם הפשוט, השכיר הפשוט, ועד אנשים שיש להם כסף. וזה שיש לנו גם פינות שמסקרות בורסה ושוק ההון, זה שני עניינים שונים בתוכנית שיש בה שישה אייטמים. יש גם אייטמים שנותנים פרשנות על בורסה, אבל יש גם אייטמים שנותנים מענה צרכני, מענה ענייני לקשת רחבה של צופים. בסופו של דבר אתם בעד המחאה ואתם תמשיכו להישאר כאן ולסקר את האירועים שקורים. חד משמעית.